באים בחזרה. תודה רבה לוידאו הקודם, לכוכבים שלנו פה, דנה, אלון וטומי. אנחנו עכשיו נעשה את החלק השני. איך עושים זאת נכון? אז שימו לב, כבר מההתחלה הרכבים פונים לכיוון השביל. הם ירדו, הוציאו את הוויג'ים, כל אחד ילך למקום שלו, לקחו גם את הפאטרים איתם, תהיה מכה לגרין, אחד מהם כבר ייקח את האוטו לכיוון היציאה, ומשם הם ילכו בקצב טוב, גם את המוטין על הגרין יעשו כמו שצריך, ובואו נראה כמה זמן זה לוקח. אני אתחיל למדוד שוב פעם את אותו דבר. מוכנים? מוכנים? כן. לא להגזים, אנחנו עושים את זה בקצב נכון. כן. סבבה? אוקיי, אני מתחיל למדוד. אז תשימו לב שכל אחד מהם בזמן שהחבר שלו היכה כבר התכונן למכה, ואיך שהכדור יצא כבר היה מוכן להכות את המכה, היכה אותה. שמים את הרכבים ביציאה מהגרין והולכים לעשות את הפאטים. פחות צ'יפ אחד פחות או מהקודמים, אז ככה שזה אמור לקחת יותר זמן, אבל בואו נראה מה קורה. בהזדמנות הזאת הרבה תודה למיכאל שמצלם. שימו לב שטומי קורא את הליין בזמן שדנה עושה את הפאט. אלון שהיה קרוב, במקום לסיים כבר, במקום לסמן, כבר סיים. והלך לקחת את הדגל. על הסימה פחות פשוט, באנו עם פאטר אחד פחות, אז בגלל זה דנה העבירה את הפאטר לטומי. אבל הרעיון ברור, לטומי כבר היה את הפאטר שלו בעיקרון. עד שהם יגיעו לקצה הגרין, למכוניות. זה הזמן האמיתי שמישהו כבר יכול להכות. עצרתי את זה עכשיו. 2 דקות, 46 שניות. Okay. מקודם זה היה 5.5 לדעתי דקות. 3 דקות הבדל לגומה אחת ל3 שחקנים. עכשיו תכפילו את זה ב-18 גומות. אנחנו מגיעים לשעה, סדר גודל, וזה אמיתי, חבר'ה. אם תלמדו לשחק ככה, כולנו נהנה יותר. המשחק יזרום, אתם צחקו יותר טוב, כולם יהיו שמחים, אף אחד לא יתלונן בצדק על זה שמעכבים אותו. תאמינו לי, זה ביג דיל הדבר הזה. לעמוד עוד שנייה לפחת, עוד שנייה לכדור, זה לא מה שלוקח זמן. רדי גולף, לשים את המכוניות במקום הנכון, לתקשר אחד עם השני, זה הדבר הנכון. אז שיהיה לנו בהצלחה וניפגש בפעם הבאה.